שלום לכם. רבים שואלים אותי, מדוע עליי להביא את ילדי לבדיקה או לטיפול כירופרקטי? חשבתי שכירופרקטיקה זה למבוגרים בלבד, לאנשים שסובלים מבעיות גב. שלום לכם, שמי דוקטור שני סגיב, ובסרטון זה אסביר לכם על חשיבות הבדיקה והטיפול הכירופרקטי בבריאות והתפתחותו האופטימלית של ילדיכם. בעצם מרבית הבעיות שאנחנו רואים אצל מבוגרים, תחילתם בילדות. כהורים, אנו תמיד רוצים את המיטב בעבור ילדינו, ואנו מודעים לכך שהשנים הראשונות בחייו של הילד הינם קריטיים, ולכן אנו דואגים לעקוב אחר התפתחותו התקינה של הילד. אך מי באמת בודק את עמוד השדרה של ילדיכם, את היציבה שלו, או את מערכת העצבים שלו? מדוע עמוד השדרה ומערכת העצבים כל כך חשובים בבריאותו והתפתחותו של ילדיכם? ובכן, יציבה נכונה היא המפתח לבריאות עמוד השדרה, ובריאות עמוד השדרה היא המפתח לתפקוד ובריאות מערכת העצבים, ומערכת עצבים בריאה היא המפתח לבריאות והתפתחות הילד. עמוד השדרה מהווה ציר מרכזי במערכת השלד, וכל ליקוי בו עלול להוביל להפרעות בהתפתחות מערכת העצבים ובתקשורת בין מערכת העצבים והגוף. והטיפול הכירופרקטי מבטיח את בריאות והתפתחותו התקינה של ילדיכם. מדוע הטיפול הכירופרקטי כה חשוב לילדיכם? המרכיב החשוב ביותר בבריאות הינו תקשורת יעילה בין המוח ומערכות הגוף, ובהמשך, כשהילד גדל, בין המוח והסביבה. חוט השדרה הינו העורק הראשי המחבר את המוח לגוף דרך אלפי עצבים העוברים דרכו. חסמים או מתחים בחוט השדרה ובעמוד השדרה עלולים לגרום להפרעות בתקשורת זו, ובכך משבשות את תפקודי הגוף. המחלות והלקויות הם רק שאלה של זמן. המדע יודע לומר לנו שהתפתחות תקינה של מערכת העצבים הינה קריטית לתפקודו התקין והבריא של הילד. המדע גם יודע לומר לנו שהתפתחות תקינה של מערכת העצבים חשובה ביותר להתפתחות המוטורית, הקוגניטיבית והרגשית של הילד, וליכולתו להתנהל באופן יעיל אל מול לחצי ועומסי הסביבה והחברה, ולממש את הפוטנציאל שבו. ומערכת העצבים המתפקדת באופן יעיל מבטיחה זאת. אז מה יכול לגרום ללקויות בתפקוד עמוד השדרה ומערכת העצבים של הילד? הבה נתבונן בחבלי הלידה הלא כל כך קלים של ילדיכם. כבר בתחילת הלידה, משיכת הראש יכולה לגרום ללחץ על עצבי הצוואר. כשהילד מנסה לעמוד וללכת, הוא נופל אין ספור פעמים. ומחקרים מראים שבמרבית הנפילות, הראש ועמוד השדרה נחבלים קשות. בהמשך, נפילות מאופניים, נדנדה ומשחקים. פציעות ונפילות אלו משפיעות בהחלט על עמוד השדרה. אולם מכיוון שגופו של הילד מתרגל אליהן, הוא מפצה את עצמו על הפגיעה. אולם פיצויים ושינויים קטנים אלו בעמוד השדרה פוגעים בתפקודו הבריא של ילדיכם. נסיעת ילקוטים, ישיבה מרובה ולקויה בכיתה או מול מחשב. ברמה הכימית, חיסונים ותזונה לקויה אף הם יוצרים נזקים למערכת העצבים. ברמה הרגשית, מנטלית, חברתית, עובר הילד לא מעט תהפוכות ושינויים, וכיום ילדים נתונים למתחים ודרישות ההולכות ומתעצמות, מצב העלול ליצור משקעים רגשיים ומנטליים הגורמים למתחים נוירולוגיים. כתוצאה מעומסים אלו, מערכת העצבים מסגלת דפוס מגננתי, פיזיולוגיה מגננתית. מתחים נוירולוגיים עלולים לגרום לכאבי צוואר, טורטיקוליס, גזים במעי, קוליק, נוזלים באוזניים, בכי לא מוסבר ואי שקט, הרטבת לילה, בעיות שמיעה, פגיעה בתפקוד מערכת החיסון, לקויות קשב וריכוז, ADHD, לקויות בהתפתחות מוטורית קוגניטיבית ובעיות בדימוי העצמי. מחלות הן למעשה תגובות נרכשות.
ילדים לומדים להתנהג בכך שהם מחקים את הסביבה, והסביבה הקרובה ביותר להם היא המשפחה. שם גם הילדים לומדים ומחקים את דפוסי המחלה. מחלה היא למעשה דפוס התנהגותי נרכש. אז כיצד בודקים האם קיים מתח במערכת העצבית של ילדיכם? בדיקה כירופרקטית מקצועית של עמוד השדרה והיציבה וסריקה ממוחשבת ללא חשיפה לקרינה של מערכת העצבים מאתרות לקויות ומתחים בעמוד השדרה. כיצד משחררים את דפוסי המתח ממערכת העצבים, והאם זה בטוח? טיפול כירופרקטי חדשני בשם Network Spinal Analysis נמצא כיעיל ביותר לשחרור דפוסי המתח ממערכת העצבים, ובכך מבטיח את בריאות ילדיכם ברמה הפיזית, המנטלית והרגשית. הטיפול בשיטת NSA הינו עדין ובטוח, וילדים שמחים להגיע לטיפול. הילד שלי לא חולה, האם גם הוא צריך להיבדק או להגיע לטיפול? הבדיקה הכירופרקטית מאתרת ליקויים בתפקוד עמוד השדרה ומערכת העצבים. לליקויים אלו לפעמים לוקח זמן עד שהם מתבטאים באופן סימפטומטי או מחלתי. גופו של הילד יודע להסתיר ליקויים אלו תוך פגיעה בתפקודן התקין של מערכות הגוף. ככל שמקדימים לטפל בילד על ידי שחרור המערכת העצבית, כך גם הילד ילמד להגיב בצורה יעילה למצבים חדשים ומשתנים. כשעמוד השדרה של הילד אינו מקובע, הוא יכול לצמוח ולפתח דימוי עצמי בריא יותר. אז איך אומרים? הרבה יותר קל לכופף עץ ירוק מאשר עץ חום. ילדיכם הם כמו עץ ירוק, שניתן בטיפול נכון ובקלות להשפיע על צמיחתם והתפתחותם ולמימוש הפוטנציאל שבהם.